שלום ומזל טוב. אנחנו בעצם נאספים כאן לדבר על ספר שירי אהבה, ששניים כתבו במשותף, שכבר כשלעצמה, המשימה הזו לכתוב על אהבה היא מאוד מאוד קשה. ספר, או הכתיבה בעיניי, שהיא מוצלחת במיוחד על אהבה, היא השיר של הביטלס, מישל מייבל. אם אתם זוכרים את המילים שלו, הלהיט שם זה I love you, I love you, I love you. That's all I want to say. עכשיו, באמת, ברגע של כנות, כשמדברים על אהבה שהיא חוויה שאפשר להגדיר אותה בהגדרה מצביעה בעיקר, יפה אמר מירון בדבריו, אם מישהי שואלת מישהו למה הוא אוהב אותה או למה הוא מתכוון, אנחנו בצרות. אז כשמדברים על החוויה הזו בעיקר, אפשר להצביע עליה. או לומר אותה באין מילים, זאת אומרת, מין תאוטולוגיה כזו, I love you, I love you, I love you. אבל אם בכל זאת אנחנו באים לעשות את המשימה הכל כך כל כך מסובכת הזו, שלדבר על אהבה ולהגיד עליה משהו עמוק, אז טוב שעושים את זה שני משוררים שהם ביחד 20 שנה, באהבה יפהפייה, עם כוח שירי יוצא מן הכלל. ועכשיו אפשר לשאול, אוקיי, אז מה רואים פה? אז גם מה לומדים מזה על אהבה, וגם מה לומדים מזה על שירה, שזה כמעט היינו הך, לא כי שירה ואהבה הם אותו דבר, אלא במקרה של הספר הזה זה מתלכד. אז בואו נפתח. אנחנו פותחים את הספר, והכותרת שלו היא כבר מפתיעה, אנחנו שבקרוב נהיה, ככותרת לספר אהבה זה מפתיע, כי זה נועץ את עצמו מיד בעתיד, כשאהבה היא רגש הווי מאוד מאוד חזק, שמקשר בין אדם לבין הגוף שלו, בין אדם לבין הזהות שלו, ואחד השירים הראשונים, הוא בוודאי השיר הראשון שהעין לוחדת, כי שאר השירים הם מין הקדמות אל תוך, אל תוך הכניסה, הוא שיר ההינני. עכשיו, זה שיר שאני משערת שבפואטיקה ביניכם מתכתב עם השיר של אביסר שמרון קרא. איך אדם אומר הינני? מה הוא אומר כשהוא אומר הינני ואיך הוא חוזר אל ביתו? והנה השיר הזה שפותח את הספר ב... ככה בריש גלי, הנני, כי היפה ביותר לאהבה ולאמונה היא מילת הנני. והנה לכם הפרדוקס הראשון שהספר מעלה, כי הכותרת מובילה אותנו אל העתיד, אנחנו שבקרוב נהיה, והמילה הראשונה שמודגשת בכותרת ושהלב חווה, זה מילה שנועצת את עצמה בתוך ההווה בצורה מוחלטת. זה בעצם מילת ההווה הכי חזקה שאני מכירה. אני פה. לא רק אני פה, אני הנני פה. הנה אני. עכשיו, למה לעשות את הטלטלה הזאת לגוף? למה לנעוץ לעתיד ואז שוב לנעוץ בהווה? מה קורה שם? ונדמה לי שבתוך הפרדוקס הזה, אחוזה התשובה הראשונה והחשובה ביותר לשאלה מה הם אומרים כשהם מדברים על אהבה. ובואו נעשה את זה שלב שלב. אז קודם כל, הנני. אז ברשותכם אני אקרא לכם את השיר הזה, את השירים אני אקרא פעמיים, כי הם א' יפים מנסו, אבל ב' כי חשוב לפרנח אותם ברמת השפה. כי היפה ביותר לאהבה ולאמונה היא מילת הנני. הנני לך, לקראתך, לפניך. הנני שלך, בידך. מאזינה לכל קריאותיך, הנני. הנני הנך. כי ברגעי הנני נופלות חומות אדירים, השרירים הגדולים מתרפים, וכנגדם נדרכים שירים קטנים עדינים, שכל רצונם לדייק רצונך שכל רצוני. ורגע ההן הוא רגע אכן, בו פנים הן פקעות של יופי. מה שראיתי אני בהינני, עין לא ראתה זולתך. זה חצי השיר, את סוף השיר תקראו, אבל אני זקוקה לראשיתו ונקרא אותה שוב. הינני. כי היפה ביותר לאהבה ולאמונה היא מילת הנני. הנני לך, לקראתך, לפניך. הנני שלך, בידך. מאזינה לכל קריאותיך, הנני, הנני, הנך. כי ברגע הנני נופלות חומות אדירים. השרירים הגדולים מתרפים וכנגדם נדרכים שירים קטנים עדינים, שכל רצונם לדייק רצונך, שכל רצוני. ורגע ההן הוא רגע אכן, בו פנים הן פקעות של יופי. מה שראיתי אני בהנני, עין לא ראתה זולתך. אם אני צריכה למפות פונטית את השיר הזה, אז הדבר הבולט ביותר זה הצליל הזה שלך, הזיקה אליך, שלך, לך, לפניך, אני אפילו עושה את זה לפי הסדר, לך לקראתך, לפניך, שלך, בידך, קריאותיך, זולתך, רצונך. במרחב כל כך דחוס יש כל כך הרבה פנייה אל האחר. כלומר, הנעיצה בהווה היא נעיצה
בתוך הווה, התפנות, כדי לפנות אל האחר. והמילה פנאי נאחזת פה במילה פנייה. זה לא הווה כדי לחוש את עצמי, זה הווה כדי להתרוקן מעצמי ולפנות אליך. ובמובן הזה אני חושבת שראויה לזה המילה של אדם מול אלוהיו. הנה אני, אבל הנה אין אני. והשפה פה כל הזמן מתהפכת ומתרפקת בין שרירים, הם הופכים לשירים עדינים, שכל רצוני הוא רצונך. זאת אומרת, הטבעת הזו, טבעת המוביוס הזו, הולכת ונקרכת, והיא קורית לאורך כל השירים. המשמעות של הנני בתוך הספר הזה היא הנני הנך. לאורך כולם, בין אם זה שיר שהוא בלשון זכר ובין אם זה שיר בלשון נקבה, יש כאן איזו זרימה. בין האחד לבין האחרת, בין האחרת לבין האחד, מתוך התפנות. שיר אחר שמדבר על אותו פנאי ופנייה, הוא השיר כשנבנה את הבית. אחד השירים, אני חושבת שאני הכי אוהבת בעולם. בכלל, הספר הזה מכיל ריכוז מאוד גבוה של השירים האהובים עליי. כשנבנה את הבית. כשנבנה את הבית, דלתות ראשיות לארבע רוחות. חלונות להרגמל של שקיעה, למשק של זריחה. נותיר חדר אחד ריק, ובו נעמוד כל הימים. לא אסורים ברהיטים. קרובים זה לזה וזהובים. כנפיי עליך, כנפיך עליי. שוב, זה גם חצי שיר. אני פה עושה מעשים של חצאים, גם באופן פתייני, כי טוב שהספר הזה ייקרא מתוך סקרנות. כשנבנה את הבית, כשנבנה את הבית, דלתות ראשיות לארבע רוחות, חלונות להרגמן של שקיעה, למשק של הזריחה, נותיר חדר אחד ריק. ובו נעמוד כל הימים, לא אסורים ברהיטים, קרובים זה לזה וזהובים, כנפיי עליך, כנפיך עליי. מעבר לזה שזו תמונה יפהפייה, הנה שוב הזיקה הזאת, כנפיך, כנפיי. ובראשיתם החדר הריק. עכשיו, כל מי שבנה בית, ודאי כל מי שגידל ילדים רבים בתוך הבית הזה, יודע שמדובר על דבר שצריך להילחם בעבורו. להשאיר חדר אחד ריק כדי שבו תתחולל שכינה, כדי שהכנפיים והדימוי יהיה דימוי של מלאכים. אז אם כך, התפנות ופנייה. התפנות ופנייה. זה ההינני הכל כך עשיר שנועץ את השירים האלה בתוך הווה. בתוך הווה של אהבה. והחוויה הזו גם קורית לקורא, כי בעצם, בדרך מאוד אמיצה, אמיצה מבחינת האגו, אף אחד מהשירים לא חתום. זאת אומרת, אין לדעת אם סיוון כתבה אותו, אם אבישר כתב, אבישר בעצם, אני רק עכשיו למדתי שנים, אבישר, אוקיי, אז לא טעיתי. יש, גם הגיוני, אתה שר, כל הזמן. לא, זה באמת, כאילו... ואילו פינו מלא שירה קיים, כמו הזמנה לחתונה שלכם. אז אבישר, אין לדעת אם זה סיוון או אבישר. אין לדעת. עכשיו, זה מאוד עקרוני, כי בהתחלה, כל קורא תופס את עצמו מנסה לנחש. עכשיו, למה? כי אנחנו מאמינים בהיפרדות. כי אנחנו מאמינים שיש מובן כזה שבו השירה של אבישר מתקיימת בנפרד מהשירה של סיוון, אבל זה הבל. זה לא יכול להיות. הם גרים ביחד, רוחים ביחד, כותבים ביחד, חד המה. ואז הקורא מנחש, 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 ואיפשהו בשליש הספר הוא מוותר. זאת אומרת, גם הוא, כשם שהאהובים נהיים בשר אחד, גם הוא מוותר על הברירה הזאת ועל ההפרדה הזאת, והוא נכנע לאיזו התפנות ופנייה. הוא נמלא בהנה שיש בתוך ההינני. אני לא יודעת אם זה שלו או שלה, ובאמת אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. השיר היחיד שאני יודעת בוודאות שהוא של אבישר או של סיוון, הוא שיר שהתפרסם בספרים שלהם והלכתי ובדקתי. ומרגע שידעתי את זה, אז הפסקתי ליהנות מהשירים האלה. באמת. מה זה משנה? משנה הרוח הגדולה הנגלית מן הדברים, ורוח גדולה היא תמיד של רבים, תמיד של רבים. אז אם כך הנני, נעיצה בתוך הווה, וגם חוויה שקורית לקורא תוך כדי הקריאה. ואז, כשבאמת יש את הפנאי הזה, את האחת הפונה אל האחד, אחד הפונה אל האחת, וביניהם יש את האחד הגדול, אז מתגלה נס.
ובאמת מדווח בספר הזה על נס, מעיין יפרוץ בסלון לעיני כל, או כל סוסי האש מרכינים ראשם, זה שורה, צריך לכתוב אותה באיילון, כל סוסי האש מרכינים ראשם, איזה יופי, זה דימוי מגי. יש נס, וזה נס מיתולוגי גדול, אבל בדיוק המילה נס היא מסוכנת, כי הנס מרגיל אותך אל הנס. וזו סכנתו, ויודע כל מי שאהב בחדר הזה לאורך זמן. ואני רוצה רגע להישען אל תוך המילה הזאת ולפתוח את שני השירים הבאים מתוך הספר שמביאים אותה במפורש, את המילה נס, אחרי שכל כך הרבה מדובר בה לאורך השירים. ואז מתגלות לנו שתי תמונות. תמונה אחת היא בשיר חולין, אפרופו האומץ לחולין. איש רגיל באשתו ושגור על פיה, הרי זו קרקע מוצקה. הם נעים בבית, בגדיהם מתחככים, פשוט יותר מבלס. רחש עצים בחוץ, לא ריח גוף מבפנים, מסיח את דעתם. טבע ולא נס, הקפה שהוא מגיש לה בבוקר אל מיטתם, והיא תאמר משפט קטוע, והוא יבין, כי החלה לומר זאת מזמן. את נוצות הטווס הכבדות הוא סידר לכבודה באגרטל. היא תתפור וילאות מסמלת חתונתם ואולי מפת שולחן. השיר ממשיך, הסוף שלו יפה יפה, תקראו, אבל אני שוב חוזרת לפתיחה כי היא נחוצה לי. חולין. איש רגיל באשתו ושגור על פיה, הרי זו קרקע מוצקה. הם נעים בבית, בגדיהם מתחככים, פשוט יותר מבלס. רחש עצים מבחוץ, לא ריח גוף מבפנים, מסיח את דעתם. טבע ולא נס. הקפה שהוא מגיש לה בבוקר אל מיטתם. היא תאמר משפט קטוע והוא יבין כי החלה לומר זאת מזמן. את נוצות הטווס הכבדות הוא סידר לכבודה באגרטל. היא תתפור וילאות מסמלת חתונתם ואולי מפת שולחן. וכו. נגנו את השיר עוד בדעתכם כדי שלא נעשה עוול המוזיקה הפנימית שלו. אבל טבע ולא נס. ומן העבר השני, נס. השיר נס, שיר נס. מושלם, קבלו. כמו ניסי המדבר, אני מגלה שאינני בלה בעיניך. כל השנים הללו חינכה לא קלה, וכי ידינו עושות אהבה גדולה. מאוד נכון ללכוד רגע של אפיפניה כזו בשיר קצר, לא בשיר ארוך, מאוד נכון שירית מבחינת הכלי. מאוד נכון לחבוק את החרוז כאן במגלה וגדולה. משל, אהבה היא לא בריאה, היא גילוי. אבל באמצע יש גם את ההפך, בלה וקלה. מצד אחד, החרוז חובק דברים מאוד גדולים ונשגבים, גילוי וגדולה, ומצד שני, באמת פעולתו של הזמן. אז אם כך, הנה לכם, הנס ששוחק את הנס. חינכה לא קלה. הדברים לא בלים. יש כוח של גדולה, אבל איך? הרי הזמן פועל כל הזמן כדי באמצע לעשות את התסיסה הזו של התווך, את הנס שבהגדרתו הוא דבר הניסה מעל, ואז כשהכל גבוה, מה לנו שנתנוסס? וכאן אני נזקקת לשורה מהשיר הראשון, הפנים הן פקעות של יופי. כלומר פנים שהן דבר שכבכל יש לו זיהוי אחד חד ערכי, הן פנים אדומות לאחרות, אין סוג של פקעת שעוד תתגלה, פקעת זה הפרח שעוד יהיה. כאן אני נדרשת שוב לפרספקטיבת העתיד. אני מזהה אותך, אני מזהה אותך על פה. אבל פנייך עוד תפרחנה. הפנים הן פקעות של יופי. וכאן אני חוזרת אל הפרדוקס הראשוני, אל העתיד. אנחנו שבקרוב נהיה. כלומר העתיד, כסוג של עוד פרח, והמילה עוד באמת חוזרת כאן בכמה מהשירים, אבל פרספקטיבת העתיד, הנעיצה הזאת בעיווי הלא שלם, במה עוד יהיה לנו? בשני המונחים של המילה עוד, עוד גם more וגם yet to come. Okay? זה נחוץ לנו, זה נחוץ לנו כי זה אומר שהנס הזה הוא לא הכל. כי זה אומר שיש עוד משהו, אומרת יש כאן שורה דה את כולי, אני בוחרת בכוונת השורות הנשיות כי פשוט נוח לי לדבר אותם, אבל יש גם את השורות הגבריות האקוויוולנטיות והאמיתיות שלהן. דה את כולי כיודע שאינך יודע. זאת אומרת,
הדבר הזה, ההתמסרות אל הנס, ההינני הזה, הידיעה, היא ידיעה שנפתחת אל מה שלא יודעים, ואל מה שעוד יהיה. עכשיו, כאן זה חשוב, כי מה שעוד יהיה, ההבטחה שבו, הרק שבו, העיווי שבו, הדבר הזה שמושך קדימה, הוא מאוד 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 חשוב. כי הוא לא מאפשר להירדם, הוא לא מאפשר לנו להתרגל אל הנס, הוא לא מאפשר לנו להגיד טבע ולא נס. כי זה לא טבע. כי עוד נסגב מלשון נסגבות. אז התשובה הראשונה והמאוד מאוד מורכבת שהשירים האלה נותנים, זה קודם כל איך לאהוב. זה להתמסר בהווה באופן פנוי ומאוד מאוד מלא אל האחר. כלומר, כזה שמתעניין באחר באמת, זה קשה. וזה העיקר. אבל מתוך כך לגלות את מה שאין, כיודע שאינך יודע, ורק העתיד ינחם את אלה שאין להם, כי הוא יביא משהו. עכשיו, האם העתיד באמת ינחם את האוהבים? לא. אבל הוא ייפתח לעוד עתיד, ולעוד עתיד, ולעוד עתיד. ואז, כמו שאומר פרופסור אורי ברנשטיין, האהבה בחשבון אחרון העבירה אותנו את החיים כולם. כלומר, זו אהבה שראוי לחיות, אהבה מאוד חיה, אהבה שיש דבר מאוד עמוק לומר עליה, אבל אהבה שגם כל הזמן מושכת את עצמה אל הדבר הבא, אל הדבר שעוד ייפתח כפקעת. מעל זה, בתוך הספר, ביותו כל כך מרובד מיתית, יש גם את שכבת השפה. כי אנחנו עוסקים לא רק בשני אוהבים מיתולוגיים, אנחנו עוסקים גם בשני משוררים מיתולוגיים. אז בואו נשאל את זה עכשיו בראיית השפה. ונגיד, אוקיי, איך הם לוחדים את כל הדבר הזה בתוך שפה? אז מצד אחד, הם מייבאים פנימה מיתולוגיה. את סוסי האש, את המעיין שיפרוץ, את סוד הזיווג שבסודו בוכים הנהרות. חלק מהמיתולוגיות מיובאות ממש בשפה שלהן, חלק מהמיתולוגיות מיובאות רק באזכור הדק מדק שלהם. השפה עצמה היא סוג של מיתולוגיה, המשחק בין שרירים לשירים, בין הן לכן, זאת אומרת, גם זה סוג של מיתולוגיה שמיובא פנימה. כל זה נכנס פנימה חזק מאוד, עד כדי כך שאני משוכנעת שזאת חוויית חיים, גם של אבישר וגם של סיוון. זאת אומרת, זה מוטמע כל כך חזק בנפש, עד שהזוהר זוהר מהם, בוא נאמר ככה. אבל אז יש גם שירי כפירה בשפה. הרגע שבו אנחנו חוזרים לדבר שממנו התחלנו, של האהבה באמת בגדולתה יש בדרה מצביעה. אין לה מילים. והשירים אומרים את זה מאוד מאוד יפה, אני אקרא לכם את חלקם. התלבשתי בכל הדימויים שנתת לי בקוצר דעתך, הולכת ונהיית לך יותר קסומה ויותר מרוחקת. האמנתי לך שאני רימון וסמדר, מגדל וחומה, תרצה וירושלים, נעים היה לי בצעיפי השמות. גנך, גילך, אתה שנולדת אל עולם עיוור, בלעת אותי בעיניים, אותך לא דימית, היית. עץ חיים בלב גן, בלי ראי שיכפיל עליך עולמך. המסור שניסר בגב הותיר אותך שלם, אך בי שרת, היפך ידו קלות ועמוקות. כסדק הניבה עלה שרף מילים, אדם ואישה שחורה ונאווה מלאה ורקם. הרבה לפניך גורשתי מן הגן אל הגן, במרכאות. על עץ הדעת התנדנדה ברוח, זהרה והזהירה המילה תפוח. ואני כתבתי, תחת התפוח עוררתיך. ושם חיבלת בי, נושק נושך בודק אמיתותי, נבהל מן אדם ממהר ומדביק בלשונך מילים לאורי. הסר שיר השירים, הסר יעינך מעליי, אם לא תדע לך עצם מעצמך ובשר מבשרך, סוד מסודך אני, סוב ודמה. את זה אני אקרא שוב. הסר שיר השירים, הסר יעינך מעליי, אם לא תדע לך עצם מעצמך ובשר מבשרך, סוד מסודך אני. אז הכל מיובא פנימה. טל כזר אגד על האצבעות, שיר השירים פה, אז הזוהר, אז כל השפה שלנו רוטטת מתחת לשפה של המשוררים האלה, כל הזמן. ככל שאני נשענת יותר על השירים, אני מגלה עוד אלוזיה שהזנחתי, עוד משחק. אבל הדבר הזה מושלח, והוא מושלח כי הוא לא התכלית, הוא הכלי, הוא האמצעי.
ובמקום אחר נאמר, אדם הראשון דובר שש שפות שאין בהן מילים, ובכולנו קורא לי אהובתי. ובמקום אחר כתוב, האהבה מדברת סינית מתוך מילון סיני עברי לתייר, אנחנו מבינים היטב מה היא רוצה לומר על פי תנועות ידינו. ובמקום אחר, כתורה מסין, יורדת האהבה, שהוא אהוב עליי, כי זה משחק בתוך השפה, כתורה מסין. אוקיי? אבל זה גם משליך את השפה. וזה העניין, להשתמש באנרגיה של השפה, להשתמש באנרגיה של הקולקטיב האנושי, היהודי, העברי, אבל להשליך אותה. כי לא היא העיקר. ואני חושבת שזו עוד תשובה טובה, לא רק ליחס לשפה, בוודאי אצל משוררים, בוודאי אצל עומדי שירה באירוע המרגש הזה. תשובה טובה על חיים. אנחנו זקוקים למיתוסים שלנו. בלעדיהם אנחנו בעולם נטול פשר, אבל חשוב מזה, אנחנו זקוקים לרגע שבו אנחנו שוכחים אותם. לרגע שבו יש גבר, אישה ושכינה, וזהו. וזהו. וצריך מאוד מאוד להיזהר מהרגע שבו זה מתבלבל. ונדמה לי, ואני, מעבר לנדמה לי, אני משוכנעת שבספר הזה ובחיים האלה, ולכן הם כל כך ראויים, זה לא מתבלבל. ואני מתרגשת להיות פה. בחגיגה שהיא גם של ספרות, אבל גם של הזכות לאהוב, והזכות לאהוב ככה. תודה רבה.